מכירה את הסיפור של איציק סעידיאן. כל המדינה עצרה את נשימתה עד שאיציק שב אלינו. אבל מה שאתם לא מכירות זה את הסיפור של אמא של איציק, שלא עזבה את המיטה שלו, וכבר 3 שנים מלווה אותו יום יום לילה לילה בלי הפסקה. אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא. בואו נלך לדבר איתה, וגם עם איציק. שלום! מה נשמע? מה קורה? ברוך השם. יופי. מה קורה? מה את עושה שם? מה את מכינה? אני חושבת ארוחת צהריים ליצחק. אוקיי. זה לא אורז עם תפוח אדמה מתחת האורז המפורסם שלנו. שנתיים עברתי בבית חולים, הייתי בבית חולים, היה לי חדר, וכל בוקר הייתי הולכת לראות אותה, אפילו שהיה מונשם מורדם. מאז שהגעתי לשם לא זזתי משם. אז חדר היה ו... ממש, שנתיים מהחיים שלך, באזור גיל ה-50, שנתיים מהחיים נעצרות. 60 ומשהו. בסדר, ניסיתי להוריד. אני אוהב כל כך טוב שהייתי ניסיתי להוריד. אני תמיד מורידה קצת. תודה רבה, תודה. בסדר, תורידי גם לי, טוב, בואי תחזירי לי. אבל וואו, וואו. כן. יואו. ולא הבנתי את החיים, אבל כל המחשבות שלי היה שהוא יתעורר. שרק הוא התעורר אחרי 6 חודשים, מונשם מורדם, הוא לאט לאט. לאט לאט התעורר. לאט לאט כאילו חזר לחיים. היה מאוד קשה. כל בוקר הייתי הולכת לראות מה איתו עד הערב. היה קהל, היה... אבל אני רוצה להגיד שהעם באמת לא עזב אותי. איזה עם יש לנו, אה? איזה עם ישראל יש לנו. לא עזבו אותי מכל הדברים שאני רציתי, מכל העזרה שאני איזה, ישבו איתי עד מאוחר בלילה, ורוצה להגיד שהיה מתאים בבית חולים, והיה לי קשה מאוד, אבל מרוב שהם היו מסביבי והיו עוזרים לי ומעודדים אותי, אז הסלחתי. זה הצלחת בזכות העם ישראל המתוק הזה. כן. אין, תדעי איך שאני תמיד אומרת שאם מספרים לשון הרע על העם שלנו, לפעמים זה, אני אומרת, אל תקשיבו, יש לנו את העם הכי קסום בכל אדם. אין דברים כאלה. אין. נכון. פשוט אין. ראיתי שיש כאן נרות שהדלקתם... כן, אני... תספרי לי קצת על ה... זה סקרן אותי מהרגע שנכנסתי אלייך הביתה, למי הנרות האלה? מה... קודם כל, אני מדליקה נרות כל יום, מאז שמקרה. כן. קודם כל, אני מדליקה בשביל אהבת חינם, לכל עם ישראל, שכולם יו. נהיו ביחד, באמת. יו. ואחר כך רפואה שלמה לעם ישראל, ואחר כך ילדים שלי, בעזרת השם אחד מדליקה בגלל המבקשת שישחק יתחתן, ויהיה בריא, ו... יושבת, מתפללת תהילים, קורא תהילים. איזה צדיקה יש לידי. ואחר כך ממשיך את היום. אחר כך קפה ודג דג דג בית. אז ככה היום מתחיל בהדלקה? חוץ מיום שבת בבוקר, כן. אני מתחילה ככה, את היום שלי. בא לי לאמץ את זה. לשבת, להתפלל. להדליק נרות וקצת שם ישראל, להתפלל פה שם תהילים של אותו יום. לא הכל אמת היא כי אין זמן, גם לפעמים אני פה ושם, אבל כמה פרק תהילים וזה, ואחר כך אני ממשיכה את היום שלי. אני פשוט האורס צריך לבדוק. אמרתי לך, אני לא טובה במטבח, אז אני לא יודעת מה צריך לעשות. חביתה אני יודעת להכין, דווקא לא רע. אז היא טובה. חביתה אני בסדר. סנדוויצ'ים גם נחמד. תשמעי, כל דבר בחיים הוא צריך חשק. נכון. שיש לה חשק. נכון. זה ממש נכון. כי מה שאני אוהבת לעשות, אני עושה את זה מכל הלב הנשמה. את מבינה? אז זה פשוט לא אהבה שלי. לא חשוב, לא חשוב. זה, את עושה דברים אחרים טובים, אחרים זה.
אני מרתיח את האורז עם מלח ומים. אני כמו ספגטי. אוקיי. מה ההבדל בין אורז פרסי לאורז רגיל? באמת, מה זה אורז פרסי? זה לא אורז פרסי, זה אורז הודי. אורז פרסי אין פה. סתם כותבים אורז פרסי. זה לא באמת פרסי. לא, אם את אוכלת אורז פרסי, הריח שלו... את יודעת שבנפל הם אוכלים כל היום. בנפל ובהודו אוכלים כל הזמן אורז. אורז, אורז. בבוקר, את יודעת איך קוראים לזה? קוראים לזה דלבט, שמה. זה אורז עם עדשים, כן. אני עושה גם אורז עם עדשים, אבל עם ירק. אנחנו יותר בעד ירק. פרסים עושים כל מיני מרקים עם ירק וזה. יפה. אז אני רואה שאת שמה כבר על השמן, את שמה את הקורקום. את הקורקום, מעניין. מעניין. אני שמה זה. עשיתי יותר מדי שמן, אבל לא נורא. מה את מרגישה כשאת ככה, סתם, אני חושבת כשאת מבשלת אורז, זה ילד בן כמה הוא? בן כמה? 29. ואת אומרת, כאילו הוא קצת נזקק גם, נכון? איך מרגיש לך בלב? כשהוא אוכל, אני נהנה מזה. נהנה מזה שהוא אוהב. קודם כל, אני נהנה לבשל. הפך ממך. נכון. אבל יש לך כאילו גם קצת צער כזה, את אומרת, הייתי רוצה כבר שתהיה לו את האישה שתבשל לו. בטח. כן? אין ספק, בטח. אבל אני... כשהגענו, אז לבית חולים אמרו לי 24 שעות יש לו. וואו. 48 שעות, סליחה. אז אני 48 שעות לא ישנתי. אמרתי, הוא יחיה. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח. תעוף הכי רחוק שאתה יכול, כי יש בך הכל. וואי. זה ילד יפה. כן. זה אח הגדול שלו. ואני וזה. זה ילד הייתה בגן. וואי. וזה האבא שלו. והבן הגדול שלי היה לו, שתהיה בריא, היה לו בר מצווה בכותל. בת שלי. איזה יפים כולם, איזה משפחה יפה, אתם בלי עין הרע. בן פורת יוסף. כן, זה הנכדים שלי עם זה. תגידי, אני ככה, אי אפשר שלא לראות את, אני מסתכלת על האלבום, אז אי אפשר שלא לראות את הניגודיות, את יודעת, בין הפנים הכל כך יפות שלו לפני, ואת רואה, את יודעת, את רואה בן אדם שבכל זאת עבר קביעות כל כך קשות, ואיך את רואה את הלפני ואחרי? קודם כל, שהוא נשרף, הוא נשרף כל הגוף 95%. רק ראש נשאר וכף רגל. מה זה עושה לך? קשה לך לראות את הניגודיות הזאת? קשה לי. קשה לי לראות אותו ככה, כי גם אני עושה לו מקלחות וחבישות לפעמים. לא כל הזמן, אבל אני עושה לו, אבל קשה לי לראות ילד בן 29, אתה מקלח אותו, ועם כל הזה, ועם כל הפסעים, ושרוף, וקשה, אבל אני אף פעם לא משדרת לו את זה, אני לא אומרת לו את זה. למרות שהוא מרגיש, אבל אני לא משדרת לו את זה. את כועסת עליו לפעמים? למה עשית את זה? לא מדברים על זה. לא מדברים על זה. הבנתי. בכלל לא מזכירה לו את זה. אני גם בעצמי לא רוצה להזכיר את זה, ולא רוצה שהוא יזכיר את זה. ובתוך הלב שלך. כן, אני לא חושפת איתו. אף פעם לא יושבים ודיברנו על זה. ולא רוצה שאף אחד ידבר איתו על זה גם. הוא מבין בעצמו, הוא... אומר, אתה ברעיונות פה ושם, אבל שמעשה נורא עשיתי וזה, אבל
אני תמיד אומרת לו שאתה תהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. תבינה כמה את מיוחדת? שאת מחזיקה בתוך הלב שלך כל כך הרבה, הרי יש לך גם ביקורת וגם מצד שני המון רחמים וחמלה, ואת כל מחזיקה ככה בתוך ה... למי את כן מספרת, מדברת, פורקת? כל כך לא פשוט. יש לי פסיכולוגים שמטפלים בי, ושם אני גם חושפת, אומרת, ומקבלת עזרה. פסיכיאטרים, פסיכולוגים, אבל אני חושבת שכל בן אדם הוא צריך בתוך תוכו לעבוד על עצמו. אין דבר כזה. עזרה בסדר, מקבלים. אבל אם עזרה זה לא עושים משהו, זה לא מתקדם משהו. נכון. הבן אדם הוא בעצמו צריך לעבוד על עצמו ולהגיד, זה מטרה. זה מטרה ואני יושבת על מטרה. אמרתי גם בבית חולים, אמרתי גם ב... זה עד שאני לא אקח אותו מבית חולים, אני לא זזה מפה. לא מעניין. הרופא אמר לי שבא לכביות, לילה ראשון, אמר, תקשיבי, את רוצה שאני אתחיל? אני מתחילה. אבל שנה פה, שנה בשיקום. מראש הוא אמר לך, זה דבר, זה תהליך שיכול לקחת שנתיים לפחות. לפחות. הוא אמר, אני לא אומר שהוא משתחרר גם 100%, ואני לא אומר זה, יש המשך, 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 אבל את מוכנה, אמרתי, אני אשים סדין מתחת המיטה שלו, אני יושבת ואני אקח אותו. לא מעניין אותי. לידה, חשבת שיכול לקרות לו דבר כזה? זאת אומרת, שהוא יקום יום אחד ויעשה כזה מעשה של להציט את עצמו באיזשהו מקום פומבי ואיך שהדברים התגלגלו. חשבת שזה יקרה? שהוא חזר ממלחמה, ראיתי שהוא יותר עצבני, שובר דברים. ראיתי את זה. ניסיתי לטפל בו וכמה עמותות אמת עזרו לנו וזה. אבל לא חשבתי עד כדי כך. לא חשבתי שהוא יגיע לנקודה הזה. זה כל כך חשוב, בכלל שאנחנו גם מדברות על זה, במיוחד עכשיו, בתקופה הזאת של המלחמה. אנחנו נמצאים כאן בדיוק בארץ בעלי ואני, ומבקרים המון חיילים פצועים, והמון, ואני כל הזמן אומרת, מדגישה ואומרת שיש את החיילים, את רואה שחסרה רגל, את רואה שחסרה יד, את רואה, אבל כשחסרה נפש, כשהנפש לא חזרה מהמלחמה, את זה אנחנו פחות רואים. כל כך חשוב לעורר את המודעות של זה, כל כך. זאת אומרת שבעצם הוא לא חזר אותו דבר. לא חזר אותו אימא. דבר. דאגת מאוד? מאוד, מאוד, יום ולילה. דאגתי פה ושם הייתי באה לבקר אותו, הוא היה גר בתל אביב, הוא היה ים עושה לי טוב, אז עבר לגור לתל אביב. אבל לא, האמת היא, בכלל לא חשבתי שהוא יגיע לנקודה הזאת. מאוד מאוד מאוד... שר לי ומאוד, זה נפש, זה אי אפשר לראות אותו, אי אפשר לגעת בו, אי אפשר. נפש צריך מאוד מאוד להיות בעדינות ומאוד הדרכות. כן. אני חושבת היום נשים של החיילים, כן. ואימהות של חיילים חייבות, חייבות ללכת ללמוד איך להתמודד עם מצב כזה. שבאמת לא לאבד את הילד, כי אחרי מלחמה הזאת שהיה לנו, לסערי הרב, יהיה לנו המון. כל כך הרבה חברים פוסט טראומה ונפגעים. המון, המון מדברים איתו, המון מבקשים ממנו עזרה, ואני רואה שאיך הוא עוזר להם, איך הוא הולך מאחורי הגב שלהם, ואפילו למשרד הביטחון הולך, מדבר, מדריך אותם עם מסף שיש לו. עם כל זה, אבל הוא משתדל, הוא משתדל לעזור לאחרים. וואו. שלא יגיעו למסף שלו. ומאוד קשה, מאוד קשה להתמודד עם נפש. נכון. כי גם אני אולי לא הייתי מרגישה את זה, אבל היום אני מבינה באמת מה זה. כי אני, מבחינת הנפשי, גם לא, אני וכל הילדים שלי, באמת, מבחינת הנפשית, אין. אני יכולה ללכת
לאיזשהו מקום, ובלי שום סיבה להתחיל לבכות. נזכרת באיזה נקודה, ואני בוכה, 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 שאני לא יכולה נשאר אפילו במסיבה או משהו, אני עוזבת, הולכת. אני הולכת לסופר, ממלא עגלה, אני מגיעה לקופה, ואני מרגישה לא טוב, ואני מרגישה מזיעה ובוכה. אני עוזבת הכל והולכת, כי לא יכולה להתמודד, לא יכולה להיות, קודם כל אנשים, וגם לא יכולה להתמודד עם זה. אז זה דבר מאוד רגיש. מה הכי הרבה עושה לך את הטריגר הזה, את שאת מרגישה שמחזיר אותך לקושי, לימים הקשים של להיות אימא מול ליד המיטה של הבן שלה, מונשם, מורדם, שרוף, כל כולו. מה הכי קשה לך? שפתאום את נסתגית, אומרת שאת בסופר, ופתאום את משהו מציף אותך. לא יודעת מה, פתאום בא. זה בא. בלי... זה פתאום בא. כי כאילו מישהו נחת עלייך משהו. לא שמישהו מפריע לי. כן. לא שאני תמיד לבד ואני זה, אבל כאילו יושב עלייך. לא יכול לעזוב אותך. זה יכול לבוא בכל שעה משעות היום ובכל רגע מהרגעים שאת חובה. אי אפשר לדעת מתי זה יקרה. אני לא אומרת שאני לא בכיתי, לא הרגשתי טוב בבית חולים. כן היה, אבל... כי אני הייתי בתוך זה, לא הייתי מרגישה שעכשיו... שם היית צריכה להיות גם אסופה, היית בתפקיד. כן. ועכשיו את נותנת לעצמך הרבה יותר להשתחרר, ואז זה מגיע. ברור. אני אומרת, אני לא... לא שוכחת את זה. אחרי 6 חודשים בת שלי אמרה לי, אמא, בואי נלך לבית מרקחת כמה דקות לקנות משהו ולחזור. לא יצאתי בכלל מבית חולי. ואני עליתי על אוטו. קרוב לבית חולים הלכנו לסופר פארם לקנות משהו ולחזור. ופתאום היא הדליקה את המוזיקה. ואני הבנתי שאני הייתי שומע כל החיים מוזיקה, אני 6 חודשים לא שמעתי מוזיקה. רק שם אני הבנתי שאני לא שמעתי מוזיקה 6 חודשים. את מבינה? כן. פתאום יושב על בן אדם, זה לא... כאילו, עכשיו אני מבינה את יצחק, כי פתאום ישב עליו שיעשה את המסע הזה. הנפש ככה, הנפש הוא עדין. את לא יכולה להגיד במסיבה הזו, זה מה שנכנס בפנים עמוק, ואת לא יכולה לשלוט על זה. את מרגישה שבעצם המעשה, מה שקרה, זה משהו שהוא פשוט היה בלתי נשלט, לא משהו שהוא יכל בכלל... בלתי נשלט, גם האמת היא, היה בעיות עם משרד הביטחון. איך הוא יחיה? הוא הולך לעבודה, הוא לא מסתדר בעבודה. האנשים האלה לא מסתדרים, פתאום מתעצבנים, פתאום עוזבים, פתאום... צריך לטפל בהם, צריך... נכון. לטפל בהם. אתם לא יכולים להגיד בסבא, הנה עשית שירות, תלך למשרד הביטחון לבד. נכון, נכון, צודקת. אי אפשר! אני נתתי את הבן שלי, אמרתי להם, לכם. נכון. אז תיקחו אותו עד הסוף התהליך. נכון. אתם הייתם בתוך הזה, אתם ראיתם, הוא היה בתוך המלחמה. הוא לקח את החבר שלו שרוף מהטנק. אז זה נפש בין 18-19, זה עדיין ילד. אוי, כל כך. אנחנו קוראים להם חיילים, וזה, אנחנו שרוצים שהם ילדים. ילדים. אתם מגיעים אלינו אחר כך לטיול עם התרמיל והמקל בנפאל, ואני אומרת, איזה ילדים הם? והם עברו 3 שנים כל כך קשות בצבא. זה ממש נכון מה שאת אומרת. תגידי, איפה היית כשזה קרה? זאת אומרת, איך, מתי סיפרו לך? איפה סיפרו לך? אם לא קשה לך לחזור ל... האמת היא קצת קשה, אבל... את לא חייבת. רק אם את... הייתי בבית. ובן של אחי בא, ואמר לי, ישחק איזה... הציק לעצמו, אבל הוא לא מת, הוא בבית חולים. אמרתי, מה? הוא לא אמר לי שהוא שרף את עצמו או משהו. כן. אז... אח שלי היה בחוץ, הוא אמר לי, אבא שלי בחוץ, לך ותיסע איתו לבית חולים.
אני לא יודעת, אני אפילו לא סגרתי את הדלת, איך התלבשתי, איך יצאתי, אני בכלל לא זוכרת. ואני זוכרת שעליתי על אוטו שלו, ואמרתי, תן גז, נו, נו. ובדרך מיליון טלפונים, מיליון. בת שלי הייתה בדרך, ואמרתי, איך שאת מגיעה, את מגיעה ואת רואה אותו, תתקשי עליי. כן. שהוא הגיע, הבת שלי ראה את זה והתעלפה. וואו. וסעקה בתוך הטלפון, אז אני אמרתי, חס ושלום, יכול להיות... שהוא איננו. כן. אז באותו רגע, פתחתי את החגורה של האוטו ורציתי לזרוק את עצמי. אמרתי, אני לא מגיע לבית חולים ולראות את הילד שלי כך. האח שלי מסכן, אם סגר את הדלתות, ויד שלי, יד אחד היה מחזיק אותי, ויד אחד היה שופך עליי מים. ואני לא יודעת כמה רמזורים בכלל, ומסבא התקשרו עליי ואמרו לי, את לא נוסעת, את תישארי, אנחנו שולחים ג'יפ ולוקחים אותך. אמרתי, אין מצב שאתה עוצר. אין מצב. אני רוצה, תראי, מבאר שבע עד שיבא, אנחנו 40 דקות באנו. וואו. 40 דקות הכי קשות שהיו לך בחיים, מן הסתם. כן, ופתחתי את הדלת ונפלתי. הם הביאו לי כיסא גלגלים, שמה אותי על כיסא גלגלים, ולקחו אותי איזה חדר, ואמרתי, אני רוצה לראות אותו, הם לא נתנו לי. עד יום יומיים לא ראיתי את ה... והיה נורא, לילה נורא נורא, ונפלתי הרגליים של הרופא, אמרתי, תגידי, הוא חי, הוא יחיה, והרופא גם התחיל לבכות, ואמר לי, לא ענה לי, הוא גם בחר איתי. וככה התגלגל כבר, נשארתי, ולא דלת בית שלי כבר היה סגור שנתיים. כבר ילדים אמרו, אמא, די, מספיק, תחזרי. זהו, יש עוד ילדים, אתם גם אנחנו. כן. זהו, זה קצת גורם אפילו לסוג של איפה אנחנו. לא, הם בבית חולים היו איתי, באו, הלכו, נשארו איתי אפילו. כן. אבל... אחרי שנה, שנה וחצי כבר... כן, הם אמרו, זה אישה, ילדים, חיים, בעבודה. אז הם חזרו, אבל אני נשארתי. אמרתי, אני לא יוצאת מפה בלי יצחק. זה אמא. זה אמא, תיו. את חושבת שיצחק יסכים גם לדבר איתנו, ככה לשתף קצת? אני חושבת שכן. כן. כן? אז ניכנס לסלון? בואי. תודה. בבקשה. בית שלך. אני לפעמים טועה עם עצמי. הרבה פעמים, כן, אחר קדש ברוך הוא עשה אותי דווקא, כאילו, הכלי הזה. כן. למה, כאילו, איך, למה? את יודעת. אני לא חלמתי שזה מה שיקרה. מה שכן אני יכול להגיד לך, זה שלמרות שכל החיים שאני עברתי בחיים, לא הפסקתי לחלום, גם עד לפני שעשיתי את המעשה, בכללי. ובתור ילד קטן, אני זוכר, שהיה לי חלום, ילד בן 4-3-4, שזה מה שהייתי צריך להיות גם בסביבה שלי, כי אם לא הייתי זה לא, זה היה להיות גיבור. רצית להיות גיבור? לאמא, יש לי... לא יודע, הייתי רצית, כן. הוא היה ילד מאוד... פיקח ושובב כזה, היה שובב, היה גם... לא מוסכים למוסכמות. לא מאמין במורים, אף פעם לא הייתי. כאילו, היית הדרך שלי. אבל יכלתי, כאילו, עם המנהלים שלי, המנהלים שלי היו חברים שלי, של המנהלים של הבית ספר. כן. הוא יותר רצתה להיות עם... מעבר לגיל שלו. תמיד היו ילדים יותר גדולים מהילדים ממנו. אמרתי לך שאבא שלי היה אסיר ציון,
אני חושב שאתם התחיפשנו את המשהו, איך אנחנו עושים את המשהו מעבר לדברים הגשמיים שהיו, כאילו, מעבר, איך אנחנו מביאים איזה משהו. ואני יכול להגיד ש... שאבא שלי, עליו השלום, עבר הרבה דברים קשים, והיה קש... זה היה בשבילו הרבה יותר קשה ממה שבשבילי, היום. ואיכשהו זה שעשיתי זה... זה אולי... לפעמים אני אומר... זה אני, כאילו, זה היה... זה השפחות שלי, לא יודע. כי זה תמיד היה לי בראש, לעשות את המשהו מהותי, מעבר, בחיים. זה היה החלום שלי, כאילו. כשהייתי די צעיר, הרבה שלי התגרשו, ילד. אני לא זוכר, אמא שלי תמיד מילתה את המקום הזה של אבא. תמיד. וזה אף פעם לא הרגשתי בחוסר של אהבה, כאילו, ברור שזה, אבל כשהיא איתי, זה... את יודעת, במיוחד שכשאני הייתי יכול, אני לא יודע אם את זוכרת, כל הזמן שהיה לי לחום, הייתי אומר לך, כאילו, כל הזמן שהיה לי קשה, הייתי צריך שתהיה לידי פשוט. כשהוא התעורר, הוא זכר מה קרה? כשהוא התעורר, הוא לא הבין מה קורה. כי האדמה היה לאט לאט יורדת. ברגע שאחרי שבוע, אז הוא אמר לו, כן, אני זוכרת. הרופא שאל ממנו. פעם ראשונה אמר לו, יצחק, אתה זוכר מה עשית? אז הוא אמר, לא. לא, איפה אני בזה? משכתי את זה גם, כאילו, אחרי כן שבוע, כן זכרתי, אבל היה כמה ימים שדחיתי איתה להגיד להם שכן זכרתי. שרגע, הבנתי ש... כאילו, אני פה רגע, אני צריך לקחת אחריות. אני מתחרט בעיקר על הכאב, על החוסר דרך אחרת שעשיתי, הבנת? כאילו, על אנשים שנפגעו מסביבי, על מה שעשיתי. בעיקר על אמא שלי, אבל מי, זה יכול ללכת מאמא שלי עד לבן אדם שהיום אולי יחשוב שזה כאילו הגיוני, זה יכול לבד מאמא שלי עד לבן אדם הזה, כל מי שנפגע שם. אז זה מצייר אותי שם. איך את מרגישה שהוא אומר את זה? שהוא מצטער על מה שהוא עשה בגלל שהוא רואה כמה זה פגע בך כאימא, כמה זה... היה קשה לך, למעשה, עדיין קשה לך. קשה, זה... סוג של... זה... סוג של כאב, סוג של כאב. אני חושבת, בכל נושא יש שתי סדדים, טוב ורע. נכון. במיוחד במקרה שלו. זה רע משהו קרה, אבל מצד השני, טוב, שאני רואה שהוא הציל המון. טוב לי עם זה שהוא הציל את המון. אני רואה את האנשים, אני רואה התקדמות, אני רואה זה, אבל אני אומר מצד השני, כואב לי שלראות אותו בצורה כזאת, עם כל הניתוחים ועם כל הדרך שהוא צריך לעבור, הוא עדיין לא סיים. אנחנו, יש לנו עוד דרך. בעזרת השם, בעזרת השם שהכל יסתדר ויהיה טוב. אבל כאילו, את הטוב מרפא את הרע. איך אומרים? כן, את אומרת את זה נפלא. את אומרת את זה מצוין. את הזה, אבל... כן. אתה להגיד לאמא שלי. אני רוצה להגיד לה שאני מצטער שאולי עשיתי דברים שראו שלא הערכתי את מה שהיא עשתה בשבילי. אבל אני בתוך תוכי
יודע ש... שבזכותי אמא שלי אני... הרבה דברים. גם בפן האישי, כאילו, הפנימי. כמה שאמרתי לך, זה אבא שלי, זה לא רק... זה גם... זה אמא שלי, זה כאילו... זה... גם הפעולה הזאת שעשיתי, זה חלק מה... ממה שהענקתי בבית. אמא שלי... המשפט שהיה תלוי לנו בבית, כאילו, זה דרך ארץ קדמה לתורה. כן. וזה לא היה לך תלמד תורה, זה לא היה כאילו לתלמד תהילים וזה. אבל כשהיינו עושים איזה משהו קטן שקשור לזה ש... שמים רמקול אפילו קצת גבוה של לא יודע שכנים. אז זה כאילו, זה כן, אתה נהנה, אבל אנשים אחרים סובלים על הנאה שלך. וזהו, אני רק יכול להגיד במחתי, כמו שאמרתי. אבל... מה זה עושה לך לשמוע אותו אומר ככה שהוא לא יכול לעבור את התקופה הזאת בלעדייך, ושאת מקור הכוח שלו, ואיך את מרגישה לשמוע אותו אומר את זה? שמחה בלב, שהוא סומך עליי, שהוא אוהב אותי, ש... שאני עמוד שהוא יכול לקחת אותי, ו... זה שמחה, אבל גם מסעד השני רציתי שמאוד תהיה כמו בן רגיל שהולך, עובד והולך לגור לבד. גם רציתי את זה, למרות שאני יודעת, הם אומרים שאני גיבורה ואני זה, זה. אני חושבת כל אמא היה עושה את זה. כי פשוט לא יודעות שיש להם את זה. את הכוחות האלה. את הכוחות האלה. אני מסכימה שאני הגזמתי מאוד, כי אני לא עזבתי בכלל. אבל... חמודה, הגזמתי מאוד. כן. כמה למדתי ממך היום? את גם אני אימא. אנחנו כל הזמן נאבקים במאבק. לפעמים זה משהו מאוד מאוד גדול, כמו ילד שהציל את עצמו. לפעמים זה דברים הכי קטנים שיש. אנחנו לב של אימא, נשמה של אימא, שלא מוותרת, לא מוותרת לילד שלה.